לא יקום לי. הנזירים מקדימה, הנזירות מאחורה, הארון הולך קדימה, הלפידים, זה כבר מנזר, מה שנקרא, עם הלוחמים, האבירים, מה שכאן משודרגים יותר. ובואו תראו את הכיתוב, ראינו את זה, כבר הבנו את הרעיון, והכיתוב פה זה של, הנה המצבה שאתם יכולים לראות, שקוברים פה את ראש המנזר, וכתוב מה שכתוב, ומי שרוצה להתמקד, יתמקד, אבל הנה ראש המנזר, השם שלו, שהוא היה ככה וככה, נותנים עליו כמה משפטים ונגמר הסיפור. אז זה חלק מהחשיפות החדשות של אקו, הישנה, היפה והטובה. שימו לב, אנחנו עוד לא התחלנו את הסיור. אז מה שאנחנו עושים, אם אנחנו נצא עכשיו החוצה, זה כאילו לעין מוצא, שסגור לכיוון החנות.